היי אילה, זה שם יפה. אני ג'וני, יש לי שאלה אחת פשוטה וישירה. את מאוהבת? מה? את מאוהבת במישהו כרגע? למה? אם את מאוהבת, אני לא רוצה לבזבז את הזמן שלך. אני לא בן אדם שיפריע לאושר של אדם אחר. אבל אם את לא מאוהבת, אז אני אמשיך לקשקש כי מותר לי להגיד לך אילה, את ממש שווה. זה עובד לך בדרך כלל הקשקושים האלה? בעבר זה עבד, היום אני לא מוצא כמעט עם מי לנסות, אבל לא עניתי על השאלה שלי. שכחתי אותה. את מאוהבת? יש לי מישהו, אני יודעת את הטלפון שלו בעל פה, אבל אני עוד לא משתמשת במברשת שיניים שלו. זה ליד. והוא? הוא מטורף עליי. זה לא ממש מפתיע אותי. את מרחפת כזו. מרחפת? לא, את יודעת, זה תכונה מושכת כזו. רוב הבנות כבדות כאלה, אבל את... יש בך משהו מרחף. אז ספרי לי עליו. מה השם שלו? צ'יפ? יתם. הוא גורם לך לדפיקות לב? תגדיר דפיקות לב. כשאת חושבת עליו, את לא יכולה לישון, לא יכולה לאכול, כשהוא מחייך, את שוכחת את כל העולם. הוא עושה לך את זה. אף אחד לא באמת יכול לעשות את זה. בחורות שמרחפות צריכות בחורים שיעשו להם דפיקות לב. בחורות שמרחפות? בואי נאכל ארוחת ערב ביחד. איך אתה חושב שאני אסכים? זה חודש יפה, בואי איתי לארוחת ערב. אתה זו שתגרום לי דפיקות לב? או שאני אמות מרוב ניסיונות. ארוחת ערב, רק ארוחת ערב אחת. אני עוד אתחרט על זה. רק אם יהיה לנו מזל.